אוכל, מזון, לטובת שהייה. פה אפשר לראות הרבה מאוד רובים, מחסניות, רימוני יד. יש פה RPG, RPG. יש פה מאות כאלה. פה יש אמצעים לראיית לילה משמעותיים מאוד. הרבה מאוד תחמושת, ממש בונקרים שלמים של כדורים, הרבה מאוד כדורים. ציוד רפואי משמעותי לטובת לחימה. אפשר לראות שהאויב ברח מפה, הוא לא הספיק עוד להרוס את הדברים, והוא כבר לא נמצא כאן. אפשר לראות כמה המנהרה הזאת גדולה, אפשר לנוע פה הרבה מאוד אנשים. אפשר לנוע פה עם אופנועים, פה בחדר הזה. יש פה חדר שהייה. כמובן פה בהתחלה יש פה אמל"ח. הרבה מאוד רימוני יד. מיטות, מזרונים. אפשר לראות שהאויב ברח מפה, לא הספיק עוד להרוז, כל הציוד פה על הרצפה. סמיכות, ובאמת באמת אפשר להכניס פה הרבה מאוד אנשים. יש פה סך הכל 5 מיטות, אבל אפשר לישון פה גם 30 אנשים, זה חדר עצום. ואנחנו נמצאים עכשיו בתוך חדר המגורים של מפקד המתחם. במהלך הסריקות מצאנו פה שתי רובי קלצ'ניקוב, מספר רימונים, מסכת אבח, מצאנו פה קוראן עם תמונה של רמטכ"ל חיזבאללה לשעבר, עימאד מורניה, הרבה מאוד מחסניות.